אני רוצה להראות לכם את הדרך שלי לעבודה. אני גר בצפון רמת גן ועובד באזור עזריאלי. בחרתי גם את מקום המגורים וגם את מקום העבודה לפי נגישות לתחבורה ציבורית. אם לא רוצים להיות תלויים ברכב לכל נסיעה, חייבים משהו אחר שייתן את הגמישות של רכב. קווי אוטובוס תדירים נותנים את הגמישות הזאת. כשהתדירות גבוהה, אפשר להגיע לכל מקום בעיר בכל שעה בלי לבדוק לוז מראש. צפון רמת גן זה אחד המקומות עם התחבורה הציבורית הכי טובה בארץ, ועד הקורונה הייתי נוסע לעבודה באוטובוס. זה היה מאוד נוח, כי גם מאבא הלל וגם מז'בוטינסקי יש אוטובוס לתל אביב כל כמה דקות. אבל משהו היה חסר. במשך חודשים שלמים לא הייתי רואה נוף ירוק. הרחובות הראשיים של רמת גן ותל אביב הם משטחי אספלט עצומים, ובניינים חוסמים את כל הנוף. הנקודה היחידה בדרך שבה הנוף פתוח הוא כשחוצים בגשר את נתיבי איילון, מה שנקרא תודה לא תודה. חוץ מזה, בגלל שלא בכל מקום יש נתיבי תחבורה ציבורית, וגם כשיש, הרבה פעמים הם חסומים במכוניות פרטיות שעוברות נתיב או סתם מפרות את החוק, אין ממש דרך לדעת כמה זמן תיקח הנסיעה מרמת גן לתל אביב. נוסעים נכבדים, חובה לתקף את כרטיס הרב-קו במכשיר התיקוף או ביישומון. בהתאם להנחיות משרד הבריאות, חובה לעטות מסכה במהלך כל הנסיעה. תודה. התחנה הבאה, בן גוריון, תחנת הרצל, חיבת ציון. בן גוריון, תחנת הרצל, חיבת ציון. לכן לפני שנה קניתי אופניים, כדי שתהיה לי עוד אלטרנטיבה. וזה היה כל כך נפלא שהתחלתי להגיע לעבודה באופניים כמעט כל יום, בחורף ובקיץ. עכשיו, יש את הדרך המהירה ויש את הדרך הבטוחה. בקצה אחד של הסקאלה יש אחוז זעיר באוכלוסייה שבכלל לא יודעים על מה אני מדבר. הם רוכבים בקורקינט על ז'בוטינסקי, חלקם מזגזגים בין המכוניות, ועושים את זה גם בלילה כשהם לובשים שחור. אנחנו לא אוהבים אותם. אף אחד לא אוהב אותם. ברור שהם לא אוהבים את עצמם, אחרת הם לא היו מממשים את הנטיות האובדניות שלהם ככה. מצד שני, על פי מחקרים, רוב האוכלוסייה תרגיש בנוח לרכב על אופניים רק אם תהיה תשתית מופרדת שמגינה מרכב מנועי. אני שייך לרוב הזה. לכן אני מוכן להאריך את הדרך ב10 דקות, ובלבד שאגיע ליעד בחיים. אז איך הייתי מגיע באופניים לעבודה לפני שנה, ואיך אני מגיע היום? לפני שנה, כדי להגיע לאזור עזריאלי יחסית בבטחה, הייתי עושה את הדרך הזאת. דרך מהנה, אבל הסיבוב קצת מעצבן. הייתי חוצה את סכר 7 תחנות לכיוון האגם, ממשיך על השביל בפארק שלא מתוחזק כל כך טוב, עד אבן גבירול, יורד דרומה דרך השביל האנטיקה באבן גבירול, שבואו לא ניכנס לזה, ופונה שמאלה לקפלן. היו גם אופציות נוספות, כי כבר לפני שנה הייתה בתל אביב רשת די סבירה, ואני אוהב לגוון ולבחור כל יום בדרך אחרת, אבל לא אפרט כאן את כל הדרכים. מאז נסללו בתל אביב כל כך הרבה שבילי אופניים חדשים, שאם ניסיתם אופניים בפעם האחרונה לפני כמה שנים, אתם חייבים וחייבות לנסות שוב. היום יש שבילי אופניים רוב הדרך לרוב המקומות בתל אביב. גם האיכות של השבילים השתפרה מאוד. רוב השבילים החדשים הם רציפים, מופרדים, ומגינים על הולכי הרגל ועל הרוכבים. רוב השבילים. ועכשיו כשזה נאמר, אראה לכם איך אני מגיע לעבודה היום. עם הזמן נוספו עוד ועוד אפשרויות לגוון, אבל הדרך האהובה עליי היא זאת. היא הכי נעימה, עוברת דרך הפארק, וכמעט כולה בשבילים מופרדים רציפים. ההתחלה היא ברחוב רוקח ברמת גן. בגלל המיקום שלו, כהערכה טבעית של רשת שבילי האופניים של תל אביב, רחוב רוקח ברמת גן משווה להיות רחוב עם עדיפות לאופניים, אבל הוא רחוב מוטה רכב פרטי. לצערנו אנחנו לא בתל אביב. אז כנראה שהחנייה בצד שמאל ל-26 מכוניות חשובה יותר. אני ממשיך באותו צד של הנחל דרך שביל אופני דן החדש בפארק המקסים בראש ציפור. בעתיד ייבנה פה גשר אופניים, אבל בינתיים צריך לחצות על גשר העץ היפה הזה. מפה פונים דרומה לאורך שיכון בבלי. שביל חנה זמר נפתח ב-2018. פעם היו נוטים לחנות עליו הורים שהורידו את ילדיהם בבית הספר הסמוך, אבל מאז שעיריית תל אביב הציבה לאורכו עמודונים גמישים, הבעיה נפתרה. בצומת של גשר ההלכה אני ממשיך ישר לשביל נהדר של אופני דן שנפתח ממש לאחרונה.
כאן אפשר לרכב בלי הפרעות עד מסוף ארלוזורוב, דרך רחובות יעקב דורי ובנחס ספיר. ואחר כך לפנות שמאלה לאורך תחנות האוטובוס. אחרי שעוברים את מסוף ארלוזורוב, מתחילה הדילמה היומית שלי. שבילי האופניים בדרך בגין עדיין נמצאים בבנייה, ולכן אם יש לי זמן ואני רוצה להגיע לעבודה ברגוע, אני בוחר את שאול המלך. יש לי הרבה מה להגיד על השיפוץ החפרי של שביל שאול המלך בפרויקט מהיר לעיר, אבל נשאיר את זה לפעם אחרת. יש פה הרבה חיכוך עם הולכי רגל, אבל לפחות אני מוגן מהמכוניות והאוטובוסים. משאול המלך אפשר לפנות לנאולרדו דה וינצ'י ואז לקפלן. האופציה השנייה, המהירה יותר, היא להמשיך בבגין דרך העבודות. בקרוב כל דרך בגין תראה אחרת, ואני מבטיח לעדכן. זהו להיום. יש עוד אפשרויות, לדוגמה יש שביל חדש בגשר ההלכה, ובקרוב יהיו שבילים חדשים בבורסה בצד של רמת גן. אבל עד הפעם הבאה, ביי!